שמעתי מישהו שאומר שהוא שמע כמה אנשים ששמחים על ההתחממות בצפון. הייתי בטוח בטח אולי שונאי ישראל, שאוהבים שמציקים לעם ישראל. לא. מה מסתבר? יש הורים שגרים בדרום ששמחים שיש התחממות בצפון. למה? כי אז בזמן הזה באים הילדים מהצפון להורים בדרום. ילדים ששוכחים את ההורים שלהם במשך השנה, בקושי מתקשרים אליהם, אבל כשיש התחממות אז הם צריכים לעזוב את הצפון כי יש שם בלגן, הם באים להתגורר אצל ההורים שלהם בדרום ואז נזכרים בהם. אז ההורים שמחים שיש מי ששואל בשלומם, שבא אליהם לבקר אותם. איזה מציאות עגומה. אדם צריך לדעת, קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אנשים מחפשים כל מיני סגולות לאריכות ימים, לבריאות, להצלחה. הפסוק אומר מפורש, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. לא סגולה, מציאות, למען יאריכון ימיך. ושמאריכים את החיים, קודמים המפרשים, שזה חיים טובים. לא חיים שחס וחלילה חיסרון, זה עם פרנסה והצלחה, רוגע ושלווה לעבודתו יתברך. אז במקום לחפש כל מיני סגולות, צריכים לכבד את ההורים כמו שצריך, לבדוק מה שלומם, לבוא לבקר אותם לא רק בשעת הצורך, להתקשר אליהם מתי שאדם יכול, לבדוק מה איתם. אל תאמר מחר פן יהיה מאוחר. שם יצאנו ברמינן, שמעתי הרבה אנשים שהתחרטו על היחס שהיה להם כלפי ההורים שלהם, אחרי שהשם יעזור, אחרי 120 שהם נפטרו, הם כל כך רצו להחזיר את הגלגל אחורה כדי לבוא כמה שיותר להורים, ללמוד מהם חוכמת חיים, להחזיר להם על כל הטובות שהם עשו. רק אדם עם ילדים יודע כמה ההורים שלו השקיעו בו. אין לילה שההורה לא חושב מה עם הילד שלו. מכסה אותו, נותן לו לאכול, דואג לו למחר בבוקר, לשלוח אותו ללימודים. לא פשוט כמה טרחה ההורים נותנים לילדים. אדם שלא מחזיר על זה, זה כפוי טובה גדול. אדם צריך תמיד לבדוק מה עם אמא שלו, מה עם אבא שלו. להתקשר לבדוק לא רק מתי שצריך בשבילו, אלא גם בשבילהם. טלפון, מה קורה אבא, מה קורה אמא. אתם צריכים משהו, לבדוק אם חסר להם משהו. לא תמיד האבא והאמא יש להם את העוז והתעצומות להתקשר לילדים, להגיד להם חסר לי ככה וככה, לפעמים אוכל, תרופות. אני ראיתי פעם בקופת חולים איזה אישה אחת שהיה חסר לה לשלם על תרופות שלה של עצמה, ואז היא התחילה להתמקח עם הרוקח, שם מבוגרת, איזה תרופות להוריד, השם יצילנו. לא פשוט, תתקשרו להורים שלכם, תבדקו אם יש להם כסף כמו שצריך לקנות אוכל, שתייה, תרופות מי שצריך. לבדוק את הדברים האלה וגם להיות חכם, ללכת צעד קדימה. אם אתה רואה שאבא מתבייש או אמא מתבייש לבקש, תקנה, תביא, תעשה, תלך, לא צריך דווקא עם כסף, תבוא תשב איתם לחיוך על כוס קפה, כוס תה, תדבר איתם על מה שקורה איתם יום יום, זה יכול להוסיף להם שמחה בחיים. תחזיר להם טיפה, זה לא מאית ולא אלפית המאית על מה שהם עשו לך כל החיים, גידלו אותך שנהיית גדול, שאתה יכול להחליט בעצמך מה לעשות. לבוא, ללכת, לדבר, זה דבר מאוד מאוד חשוב. לא לחכות למצבים שאדם מתחרט על מה שהוא לא עשה. צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. זה קבלה מאוד טובה, אנשים מחפשים איזה קבלה, מה להתחזק. קבל את אביך ואת אמך, זה קבלה מאוד חשובה. יש בזה גם כלפי שמיה וגם כלפי בני האדם. זה גם בן אדם לחברו, בן אדם למקום גם. אדם צריך לבוא להתחזק, וזה גם כלפי עצמו. אדם נותן לעצמו דרך אגב. ככל שהילדים של הבן אדם רואים איך שהוא מכבד את ההורים, ככה גם יכבדו אותו. אדם שלא מכבד את ההורים שלו, שלא יצפה שהילדים יכבדו אותו. הילדים רואים בדיוק מה שאתה עושה להורים, זה מה שהם יעשו לך. הם לא יתגברו כמה צעדים קדימה. אם הם יראו אותך מכבד את ההורים, הולך ונותן, הם גם יחזירו לך. אדם צריך לדעת. מסופר על איזה אדם אחד שלא היה לו כיבוד הורים כמו שצריך, ואבא שלו בא וביקש ממנו להתארח אצלו כי לא היה לו איפה להיות בבית, כנראה לקחו לו את הבית או לא יודע מה. בהתחלה הבן שמח, בסדר, אין בעיה. אחרי כמה שבועות זה כנראה כבר היה קצת קשה לבן, ואותו הבן היה מסכן, לא חשב כמה פעמים, ואמר לאבא, תקשיב, אני ממש מתנצל, אני חייב להוריד אותך לחדר התחתית מתחת, אני לא יכול שישאר פה הבית, זה מעיק עלינו, השם יצילנו. הוריד אותו לחדר התחתית ולא דאג לו, בקושי היה לו מה להתחזות, היה לו איזשהו שמיכה כזאת דקה, ולא היה לאבא והיה לו קר. מה עשה הנכד? הנכד ירד לסבא, לקח את השמיכה, גזר אותה לחצי. הסבא אומר לו לנכד, מה, בקושי יש לי שמיכה, גם את השמיכה הזאת אתה קרא אותה לחצי? אמר לו, אל תדאג, תראה איך תוך כמה דקות המצב שלך ישתפר. עלה לבית עם החצי של השמיכה, האבא רואה אותו, אומר לו בן שלו, מה קרה? מה, גזרת לסבא את השמיכה לחצי? מה קרה? אמר לו, אבא, אני ראיתי איפה אתה שם את אבא שלך. ראיתי את השמיכה הדקה הזאת.
אמרתי אני אגזור חצי כדי שיהיה לי בעזרת השם עוד כמה שנים שכבודו יהיה זקן, יהיה לי איזה סמיכה להביא לך. אני רואה שזו הסמיכה שמביאים להורים, אז שיהיה לי את הסמיכה להביא לך, שתצטרך, שתהיה מבוגר. איי איי איי, האבא מיד הזדעזע והבין מה שקורה פה, מיד ירד, העלה את הסבא בכבוד והדר ושם לו מקום מיוחד כמו שצריך. אולי זה משל, אני לא יודע אם זה סיפור אמיתי, אבל המסר הוא מאוד מאוד מזעזע. אדם לא צריך להגיע למצבים קשים כדי לעשות דברים טובים. תתקשר, תבדוק, תראה מה קורה עם ההורים שלך, ותראה אם אתה יכול לעשות להם כמה שיותר טוב. עד כאן למי שיש לו הורים ברוך השם בחיים, שזכה להורים בחיים. השם אצלנו בר מינן, גם מי שכבר לא זכה שם בחיים. צריך לדעת, יש קבל את אביך ואת אמך גם לאחר המוות. קודם כל צריך לדבר עליהם בכבוד. שמזכירים אותם חס וחלילה, לא לזלזל בהם. לדבר עליהם בכבוד. דבר שני, לעשות מצוות. כמה שיותר מצוות זה כבוד להורים לאחרי המוות. אדם שעושה מצוות, עושה חסדים, ואומר לעילוי נשמת אבא שלו ואמא שלו, זה כמו כבוד שבחיים שלו. דרך זה דברים שמעלים ברמות שאי אפשר להבין. כמה שיותר מצוות, כמה שיותר חסדים, כמה שיותר מעשים טובים, זה ברם לזכה הבא. כל אחד ואחת שרוצה לזכות את ההורים שלה, אפילו גם לאחר המוות, לעשות מצוות וחסדים כמה שיותר, זה מזכה את ההורים תמיד. השם ירחם על עם ישראל. אדם צריך לנצל את מה שיש לו בידיים ולא לפספס את זה. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל עם ישראל, לדעת להחזיר טובה אחד לשני, ובמיוחד להורים של כל אחד, להחזיר טובה ולהיות שמחים ודשנים ורעננים לעבודתו יתברך. בשורות טובות וחיזוק נפלא.